שלום, תראו מה הגיע לארצנו, The Grocery Gang, העונה השלישית. אז זה בעצם חבורת המגעילים, וזה בא בקופסה כחולה ומגעילה, סתם. וקניתי את זה בכפר השעשועים, זה עלה לי 13. בואו נסתכל, יש פה פח חמוד. טוב, אז נפתח את זה. אז הנה הפח שלנו. מגניב. טוב, נפתח. זה היה קל. נעבור על זה מהר. שני. זה נראה מגניב. אויל. או, מגניב. טוב. אז בואו נפתח. זה משהו אדום קטמטם כזה. אוי, זה נראה לי פומפה. אוי, זה מגניב. אני אשים את זה בשירותים. וואי, גדול. וואי, זה חמוד. אוי. טוב. מגניב, אני אצרף את זה. והשני. אוי, מה זה? נראה כמו איזה חרק מגעיל. טוב. בוא נחפש אותם. הנה הפומפה הכחול, שזה הרייר, נדיר יצא לי. ואיך שאני אחפש את המלחיץ הזה. הנה זה, וזה אדום. אדום זה רגיל. אוקיי. World food. טוב. בסדר. עדיין אני לא בטוחה מה זה. אולי זה מחל, לא יודעת. לא נראה טעים במיוחד. יו, אבל זה קטלני. וואו. חמוד כל כך. טוב, אז זה הכל. מקווה שנהנתם. ונתראה בסרטונים הבאים. ביי.